סרטון חדש. אנחנו הולכים, כאילו, מה זה אנחנו? אני ובני שלי. דודה שלי לא מוכנה להראות את עצמה רק אחרי איפור. מה אתה אומר? שזה יפה או לא? זה אביב. אביב, בן כמה אתה? תגיד להם. 7. אני יותר גדול. תראו את הטלטלים, יש לי פה טלטלים. דרך אגב, תעקבו אחרי אמה, אני לא מצרה אותך. מה השם של העמוד שלה? אנחנו נעשה תיוג. איזה את הכי רוצה שיעקבו? אמוש חבל. אנחנו עכשיו, בדיוק עכשיו יהיה אשטג. רגע. תודה עורך. למרות שאין לו באמת עורך, זה יותר נכון אני, אבל בסדר. אל תיגע בי! לא. זה נגיד אנחנו הולכים... אל תיגע לי בכמה! מאוד ששמתי על הקטע הזיקת. טוב, אנחנו נתארגן כולנו ונצא. כן. חצי שעה. הנה הגביע של המונדיאל שאנחנו הולכים לקחת אותה איתנו. הולה, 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 הולה. צ'ילדרה. לכם שנגיע לאוטו כמובן. זהו, אין כבר מה עוד לצלם. אנחנו עכשיו כאן בדרך למשחק. יאללה. על חיפה. חברים, אני ממש הייתי בחוץ, צילמתי ואז נמחק לי כמה קטעים. הנה אמה. הזאתי שבהתחלה לא רצתה להצטלם. הגענו. הנה, אני לא יכולה להפוך את המצלמה, יש לי בעיה במצלמה. אז רגע. וואו. אבל זה גבוה מדי. חברים, עכשיו התחלנו את המשחק. וואו. כבר עברו 2 דקות. אוקיי, זה מצוין. זה בינתיים אנחנו בהתקפה מאוד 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 טובה. קיצר, אז מה שאני בא לומר, יאללה. חברים, עכשיו אנחנו באמצע, יותר מאמצע, אבל כבר 20 דקות, זה לא נתן לי להפעיל את הסרטון, אני לא יודע מה יש עם המצלמה שלי. הנה תראו. זהו, אני לא חושב שיש עוד משהו להראות. אנחנו בדקה 80 ומשהו, אני כבר אצלם לכם עוד משהו, ועד אז נראה מה עושים. בסוף אני אעשה סגיר. אז כן, כמו שאתם רואים, סיימנו כבר, אנחנו באוטו, אנחנו בדרך חזרה. וכשאני אגיע אני אעשה איתכם סגיר. לא יכולתי לצלם ממש שיצאנו, היה עומס של אנשים. טוב, ביי. אוקיי חברים, כן, עבר כבר יום, ישנתי מעולה. חזרנו הביתה באיזה 11 בלילה, וזה היה באמת מטורף. אחלה משחק, בסוף עשינו איזה דרך והצלחנו להשתחרר מהפקק, וואו. היה ממש כיף, ואם אתם רוצים עוד ולוגים, תנו סאב, תנו לייק, ויאללה, אוהב אתכם. אז מי שרוצה לדעת, היה לי מאוד כיף, ממליץ מאוד ללכת למשחקים של חיפה ולעוד רק חיפה. הלאה, ביי חבר'ה.